קורא לתושבי אור עקיבא והסביבה להגיע לאספה כללית ביום חמישי הקרוב, ה-11/8, בשעה 8:30 ברחבת האוהלים מול בנק פועלים. על סדר היום, החלטה על צעדה לביתו של ראש הממשלה בקיסריה, דיון על המשך דרכי המאבק, שיחה עם נציגי ההנהגה הארצית שיגיעו לאור עקיבא. בואו להצביע, בואו להביע עדה, בואו להביע דעה ולקבוע את המשך המאבק.